עוד חצי שעה זה יהיה נהדר, כן. בסדר, אני אמסור לו. כן, כן, הוא פה לידי. ביי ביי. מה היא אמרה? היא אמרה שהיא מגיעה לבקר עוד חצי שעה, ומסרה לך שגם שקט תגיע יותר מאוחר. לא רוצה לראות פה אף אחד. בוא נוציא אותך מהפיג'אמה הזאת. די, די, לא, אמא, אני לא רוצה. לא רוצה שאף אחד יראה אותי ככה, בטח לא שקד. אבל למה? זה יעשה לך טוב. בוא, אפילו הרופאים חושבים ש... שמה? שמה, שזה יכול להחזיר את התחושה לרגליים? שגם מצב נפשי משפיע. בוא, נלביש לך משהו נורמלי. אמא, די! די כבר, מה, את לא שומעת אותי? די, תצאי פה, תעזבי אותי! תעזבי אותי כבר! די! רגע, די, מתוק, די, בסדר, אני אגיד להם לא. אני אגיד להם לא. ששש. תרגיע, תרגיע. אף אחד לא עושה.